טוב, אז האמת עוד לפני שהתחתנו, גיא אמר לי, יש לנו דפיקה לחתונה, ולא ממש היה לי קורסי, ולא ידעתי למה אני נכנסת. אבל אז הגענו וראינו את יערה, ובשנייה אחת הבנו שזו הייתה הבחירה הכי נכונה לנו, כי בעצם מה שזה הפך את כל ההכנה לחתונה, את כל ההתארגנות, לתהליך שהוא נעים, שהוא לא מלחיץ, שהוא מאפשר לך באמת את ההזדמנות ליהנות ולהתרגש מכל השלבים האלה של ההכנה ושל ההתארגנות. בשלבי ההכנה לחתונה זה מצריך המון זמן. אני ואושרי גם סטודנטים וגם עובדים, ובעצם העבודה עם יערה אפשרה לנו להתרכז בלימודים, וידענו שיש מי שדואג לחתונה מכל הלב ושם לב לכל הפרטים הקטנים. ובאמת גם חשוב להגיד על הפרטים הקטנים שבסופו של דבר להפיק חתונה זה עבודה, ומי שלא עובד בזה לא יודע ברמת כמה כוסות צריך להביא לבן אדם ואיזה ביטוח יש כזה או אחר. זה דברים שבאמת לבוא כזוג שעומד להתחתן ולעשות את זה, זה לשבור את הראש, להשקיע מלא זמן. ואפילו אני חושבת שבתור, אם יש אנשים שמתלבטים בגלל שיקולים של זמן, של תועלת, של כסף, אז אני חייבת להגיד שהדבר הזה פשוט חוסך מלא זמן וכסף שמאפשר לך להשקיע את האנרגיה ואת הזמן שלך בדברים אחרים, ולתת למי שזה העבודה שלו ושיודע את כל הפרטים הקטנים לעשות את העבודה. תעשי לב.